לפני כעשור היה לי חלום להקים מרכז קהילתי. כן, במקום הזה, שהיה שדה קוצים, קם מרכז קהילתי באמצעות תרומה שהצלחתי לגייס מהחברים היהודים בשוויץ. חברים יקרים שהצלחנו להקים את המרכז הקהילתי מהגדולים במדינת ישראל. יש לנו פה ספרייה לילדים ונוער, יש לנו חדר אומנויות לחימה, יש לנו חדר מחול, יש לנו חדר אומנות, חדר מורשת יהדות שוויץ, אולם רב תכליתי, יש לנו חדרי פעילות לכלל הקהילה, ויש לנו פה חדר מחשבים מהמתקדמים בעיר רחובות, כולל מדפסות תלת ממד. אני מתחייב לכם שאני אקים עוד מרכזים קהילתיים, אחד ברחובות ההולנדית, אחד בשכונת היובל שרונה. כן, כמגיע לכם תושבים יקרים, שיהיה לכם מרכזים קהילתיים ונמשיך לפתח את הקהילה.